20 שנה אני מפגינה. אני רגילה לקללות, לדחיפות, ליריקות, לצעקות, אבל המלחמה הזאת הייתה שונה לחלוטין. מבחינת ההתבהמות של החברה הישראלית, חוסר היכולת לראות את הכאב של האחר, והפשע של התקשורת שלא הראתה שום דבר. ההפצצה הנוכחית של עזה, הטבח שביצענו ב-1200 בני אדם תוך 3 שבועות, הוא לא קשור כהוא זה לביטחון המדינה, והוא לא קשור כהוא זה לביטחון התושבים פה. עובדה שכל פעם שאנחנו יוצאים לעוד מבצע צבאי מתוחכם, אנחנו רק הורגים יותר ויותר אנשים ונהרגים יותר ויותר חיילים. צורת ההתנהלות הזאת של לצאת למלחמה, יש לנו בעיה, בואו נפתור אותה באלימות, בתותחים, בירי ארטילרי, בהפצצות מהאוויר. זו צורת התנהלות שמקדשת את האתוס הגברי, את הגבר החזק, חסר הרגשות, האלים, שמוכיח איזה גבר הוא וכמה גדול יש לו. אנחנו באות ואומרות, בסדר, אתה חזק, אתה יכול, אתה גדול, אנחנו יודעות, אתה גבר אמיתי. אין לנו ספק שאתה יכול להפציץ עכשיו את כל רצועת עזה ולרצוח מאות אלפי אזרחים. אל תעשה את זה בשמנו, אל תשתמש במדינת ישראל ובמתחון שלנו כתירוץ לרצוח בני אדם. אני חושבת שהתקשורת, בעיקר התקשורת המיינסטרימית, לא רק שאחראית על זה שאנחנו לא יודעים מה קורה בשטחים, לא רק עכשיו. עכשיו דברים יזלגו, אבל מה שקורה בשטחים כל יום הרי זה זוועה. ואנחנו לא יודעים שום דבר כחברה על זה, ומסוגלים לא לרצות לראות שום דבר, כי זה מדכא, כי זה לא נוח. אנחנו השלמנו לגמרי את התהליך של ההפיכה שלנו לחברה באירופה בזמן מלחמת העולם השנייה. שותקים, לא מוכנים לראות, וגם חושבים שלפעמים זה מוצדק. התקשורת בכללה, ואנשים בתוכה, הם תקשורת, אני חושבת, קצת פחדנית. הם מעולם לא העיזו באמת להרים ראש נגד הממסד. תרבות הרייטינג ששולטת בכל מקום אומרת שצריך להתחנף לטעם של כולם ולשדר את הכל, את מה שנוח, מה שיפה להראות או לא יפה להראות, אבל מה שמאחד את כולנו. ומה שמאחד את כולנו במקרה הזה זה אותה הידרדרות מוסרית כללית. גם בתנועת ההתנגדות למלחמה שומעים קודם כל את הגברים, את אומץ לסרב, את יריב אופנהיימר, את הגברים החזקים, וגם בתנועה האנרכיסטית, את הגברים הכוחניים. כולנו חיים עדיין באותו עולם שבו גברים שצועקים ותופחים על החזה נשמעים יותר חזק. בגלל זה אנחנו כאן בהפגנה פמיניסטית שקטה, באות עם המסר שלנו ורוצות שישמעו אותנו בשקט. הייתי גם בהפגנות שהן לא מעוגנות במוצר, באג'נדה פמיניסטית, אבל אני בהחלט חושב שזה נכון גם כן למחות מתוך אג'נדה פמיניסטית נגד המלחמה הזאת ונגד דיני האיסור וההיתר של שפיכת דמים. הכיבוש הוא חלק אינטגרלי מהסדר השוביניסטי. אני באתי לפה היום להפגנה של נשים, לא רק בגלל שכל הפגנה נגד המלחמה וכל הפגנה נגד מה שקורה היום היא ראויה וחשובה וחייבים להיות בה. אנשים בתקשורת ואנשים בפוליטיקה משחקות עדיין את המשחק של הגברים. הן לא מעיזות להוציא החוצה את החמלה שלהן. אני באמת מאמינה שהמלחמה הזאת היא מלחמה של אגואים. אגואים, אהוד אולמרט שמפחד לצאת לסיים את הכהונה שלו בלי הישג, אהוד ברק שידע שזה מה שיציל את הבחירות שלו. אבל אנשים משותפות פעולה, מכיוון שהן לא ישותפו פעולה, הן ידחקו מהר מאוד לפינה של הפמיניסטית, של האישה, של החלשה, וזה מה שמפחיד את הנשים בתקשורת. ועד שאנשים, גם בתקשורת, לא יבינו שיש להם כוח ביחד לשנות את המציאות, והתקשורת קובעת את המציאות, לא ישתנה שום דבר.